המדד, אנחנו ממשיכים. רשות המיסים היא הכריזה על הליך חדש של גילוי מרצון שמציע חסינות לעבירות מס למי שיתקן דיווחים ביוזמתם ויבצע תשלומים. המשמעות של המהלך, חסינות מהליך פלילי למי שהתוודו על העלמות מס שביצעו, ישלמו את מלוא המס בעקבות אותו וידוי, ונדמה שהמהלך כולו מכוון בעיקר למחזיקי נכסי קריפטו. אנחנו אומרים שלום לגידי ברזקאי, הוא מנכ"ל ביטקס, הוא לשעבר גם סגן מנהל רשות המיסים. שלום וערב טוב, תודה שבאת לאולפן שלנו. תודה שהזמנתם אותי. טוב, בוא נדבר פה על כמה דברים, כי יש פה חיבור של כמה נושאים שאתה מכיר אותם היטב. גם גילוי מרצון, גם רשות מיסים, גם נכסי קריפטו, והרבה מאוד ישראלים שדווקא רוצים לשלם מס כחוק, אבל עד עכשיו לא כל כך יכלו. נכון. אני חושב דרך מאוד מאוד טובה לדבר בינינו על העניין הזה, זה לחשוב על הדרך שאנחנו פה עברנו ביחד. כשהתחלנו, אז דיברנו אם צריך לדווח, אחר כך איך לדווח, אחר כך למה לא מדווחים, אחר כך למה לא אוכפים, והנה עכשיו גילוי מרצון. ומה זה גילוי מרצון? בעצם כמעט לא מתאים לסיטואציה ברוב המקרים. גילוי מרצון, המדינה מחליטה לעשות איזושהי מחילה לעברייני מס שלא דיווחו, מתוך הבנה שאולי נוותר להם על זה שהם כאלה עבריינים, אבל ניתן להם שישלמו את המס, ובפועל ההליכים הם כמובן קצת יותר קשים משומה רגילה, וגם משלמים ריבית והפרשי הצמדה, זה לא הליך נעים. פה אני שמח שזה קורה, זה טוב שזה קורה, לא בטוח שזה מתאים לכל האוכלוסייה במובן הזה של הכותרת של עבריינים שמוכלים להם. כי אם 95% מכלל הציבור שמחזיק קריפטו צריך את הגילוי מרצון, אז כנראה שהבעיה היא לא אצלם. זה לא הגיוני שלהאשים 95% מאוכלוסייה שהם לא נורמטיביים. עכשיו, אנחנו גם גילינו את האוכלוסייה וראינו שזה יותר חבורה של זיגים ונרדים שהתעסקו עם מחשבים, מה שאשר איזה עבריינים וכל מיני דברים כאלה נוראים. ונגיד שבנקודת הזמן הנוכחית אנחנו כבר עם מבקר מדינה שדיבר על הדבר הזה וממש אמר, תקשיבו, יש פה מיליארדים על הרצפה, אולי מישהו יטרח רק מתכופף. ממש. וגם הרבה מאוד אנשים שקצת הפכו אותם לעברייני מס. זאת אומרת, הם בכלל לא כאלה. הם בסך הכל עסקו בקריפטו, במטבעות קצת, יש 25% שצריך לשלם מס, הם רצו אפילו לשלם מס, אולי אפילו ניסו לשלם מס, אבל לא היה איך. עכשיו, שאתה אומר את זה, הניסו לשלם מס, אז זה פיצוץ קטן באולקוס, כי באמת, גם מי שמדווח ומנסה לשלם, רשות המיסים לצידו נאבקת באפשרות להכניס את הכספים של הקריפטו למערכת הבנקאית, שקשה להאשים את המערכת הבנקאית שהיא נזהרת, אבל זה תהליך שהוא לא פשוט. אז עכשיו המדינה באה ואומרת, אוקיי, לא נדקדק מי באמת עבריין ומי לא, יש לכם הזדמנות. עכשיו אפשר לחלק את האוכלוסייה לכמה קבוצות. קודם כל יש את האוכלוסייה שהיא במקום הכי רגיש כרגע, שדיווחה ויש לה טעויות. ויש כאלה שבכלל לא דיווחו. באופן פרדוקסלי, אלה שדיווחו, מצבם פחות טוב מאלה שעוד לא דיווחו בכלל. למה? כי אלה שדיווחו כבר נתנו את כל הפרטים, השם שלהם יחד עם סכום המס הראשוני שהם חושבים שהם צריכים לשלם שוכב שם, ברשות המיסים, באמונה שהם עושים את עבודתם נאמנה וכך צריך להיות, הם מחפשים לראות אם הדיווח נכון. עכשיו, מה לעשות? רוב רובם המכריע של המדווחים פספסו בעולם הבלוקצ'יין את הבלוקצ'יין, דיווחו על ההכנסות בזירות המסחר. כשאתה מדווח על הכנסה רק בזירת המסחר, חסר לך כל הרווחים שעשית על הבלוקצ'יין. חסר לך המחיר, כמה עלה לך המטבע. בקיצור, יש המון תיקים שדיווחו וצריכים להשלים מס. אז איתם צריך, לפי דעתי אפילו לא גילוי מרצון, רק תתקנו דוחות, אבל דעתי לא נשמעה. אז יהיה להם גם גילוי מרצון, כדאי שיקפצו על המציאה. כי רשות המיסים הצטיידה במכשירים שווים והיא יודעת לבדוק את זה. ויש את אלה שלא דיווחו כי לא הבינו איך וחששו, וגם שמעו שאלה שדיווחו עכשיו עושים להם את המוות ומעקלים להם נכסים, כי הם לא מצליחים לשלם את המס מתוך אותו אירוע שממסים אותם. אתה מבין? בן אדם מחר קריפטו, יש לו חבות מס, הוא אומר, טוב, הכסף של המחירה, אני אשלם איתו את המיסים. לא, אי אפשר לשלם. אז תחכו. אז חלק מהמקרים מחכים, חלק אלה שמחכים, שלמים ריבית, שזה גם מאוד יקר, וחלק הם לא מחכים. יש לך נכסים בישראל, מזלך רע, נעכל אותם. גידי ברזקאי, כמה שאלות מהירות. להערכתך, על כמה כסף מדובר? כי אנחנו יודעים שרשות המיסים נדרשת על ידי הממשלה להביא ולהביא ולהביא, כי יש בור ויש גירעון. תראה, אני ראיתי את המספרים. אז מנהל רשות המיסים צופה בין 3 ל-5 מיליארד, אני חושב שהוא טועה כלפי מטה. הערכה שמרנית, אתה אומר. אני אומר הערכה מאוד שמרנית. אני בהערכה שמרנית אומר שזה יהיה למעלה מ10 מיליארד. יש שם המון כסף, וכמו שאתה אמרת, רבים וטובים רוצים לשלם אותו.
וצריך לאפשר להם, מה שקרה עכשיו גם בעייתית, בניגוד לדעתו של מנהל רשות המיסים, זה לא אנונימי. כלומר, מי שבא צריך לסמוך על הרשות, לתת את השם שלו מראש, זה לא אנשים שמורגלים בדיווח, ודאי שחלקם לא אנשים שמורגלים בלסמוך על הרשות. בעיה. ועוד לקינוח, נשאר המסלול הירוק, שנחשב מסלול של נכסים, מעט נכסים, אבל הוא נורא חשוב. למה הוא חשוב? כי 80% מהמחזיקים, בואו נניח שמדברים בין, סך הכל מחזיקים בין 220,000 למיליון, נלך אפילו על 220,000. 80-90% מהם, הם לא עוברים את הרף של המסלול הירוק, כלומר, אין להם הרבה נכסים, צריך לסוף 24 לא יותר מ1.5 מיליון. מי שמתאים לשם, הוא לא צריך הסכם שומה בשביל לקבל חסינות. בואו בהמוניכם, תהיו צדיקים ותשנו בשקט בלילה, רק תוודאו שאתם באמת מתאימים למידות של המסלול לפני שאתם קופצים פנימה. גידי בר-זכאי, לוקח אותך לתפקיד שלך ברשות המיסים, לפני שאתה מכיר נוהל גילוי מרצון, עשו את זה גם בעבר, בדרך כלל ניסו ככה גם להלבין קצת כסף שנכנס לישראל. כן. איך זה יקרה? איך זה קורה ממש על השולחן? הרי פה אין איזה מסחרה שתמיד אמרו שיש בנוהל גילוי מרצון. פה, תיאורטית, אנשי רשות המיסים יכולים לדעת הכל בול. אתה מבין איזה תענוג זה שאנחנו מדברים ואומרים, בבלוקצ'יין, עם כל המוניטין השלילי כביכול שלו, פה אפשר לעשות מסחרה. וממה נובעת המסחרה? ממחלוקת על העובדות שיש בחיים הרגילים שהם לא על הבלוקצ'יין. מה שיש על הבלוקצ'יין, אין מחלוקת על העובדות. פה אין שירקס, אין כלום. יש שאלות שעוסקות בסיווג, אם זה עסק או פסיבי, אבל גם, בסופו של דבר, המספרים ברורים, אנשים יבואו, יש פרוצדורה מאוד ברורה, כיצד אתה ניגש, אתה ממלא את התפסים, איך אתה מדווח. חשוב נורא, אני אומר תמיד, לכל מי שאני פוגש. הדבר היחידי שיותר גרוע מלא לעשות גילוי מרצון, זה לעשות גילוי מרצון חלקי. מי שמדווח חלקית, עדיף לו שלא יעשה כלום. כי ברגע שאתה מדווח חלקי, שמת את הראש, דיווחת, נתת, ואת כל הראיות למה אפשר להעמיד אותך לדין, כבר לא צריך חקירה, אתה סיפקת את החומר. לכן, או שאתם הולכים על כל הקופה, וחשוב לזכור, שבסופו של דבר, הדמיון והסיפורים של אנשים הם הרבה יותר יקרים לצרכי מס מהאמת. תבדקו את זה. טוב, בחצי הדקה שנותרה לנו. זה מסוג הדברים שאל תעזו להיכנס למשא ומתן עם רשות המיסים בלי איש מקצוע, נכון? אני חושב שפה כדאי מאוד שני דברים. זה יכול לעלות לכם ביוקר. נכון. אתם צריכים גם לוודא שאתם מדברים עם מישהו שיודע לדבר עם רשות המיסים ככלל, גם לוודא שהבסיס העובדתי שלכם הוא בסלע. אין, כל מי שהולך לזה ואומר, לא בדיוק אפשר לדעת מה קורה, אז הוא טועה, אפשר לדעת בדיוק מה קורה, תכף ברשות יראו לכם. עדיף לדעת בול מה קורה ולשחזר הכל, ואיפה שלא הצלחנו, להגיד, דגל, פה לא הצלחתי. אבל לא לבוא כאילו בתקווה שבבלגן הזה זה יעבור. דברים השתנו, יש מערכון של הגשה שאומר, חלפו ימים שאינסטלטורים עושים ביקורי בית, אותו דבר פה. גידי בר-זכאי, רואה חשבון גידי בר-זכאי, מנכ"ל ביטקס לשעבר, סגן מנהל רשות המיסים, ומי שהסביר לנו כאן, אצלנו במדד, את נוהל הגילוי מרצון החדש של רשות המיסים. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב.